דניאל עקיבא, אני מלחין, נגן גיטרה ולאוטה, וגם פדגוג. מאז שאני זוכר את עצמי, בעצם הייתי מחובר למוזיקה, מגיל צעיר מאוד. מגיל 4-5, בבית, אבי, עליו השלום, הוא לא היה מוזיקאי מקצועי, אבל הוא היה גיטריסט והוא היה פייטן. אני לקחתי את הגיטרה של אבי מגיל צעיר מאוד, והתחלתי לנגן באופן עצמי זו. ואז, מכיוון שהגיטרה הייתה גדולה מדי, נתנו לי מנדולינה שהייתה בבית, ואמרו, לך ללמוד מנדולינה. אצל מורה שנקרא אפרים יוריה, שהוא היה באמת איזה מורה מיתולוגי, וגם מנהל תזמורת מצלול. הוא לקח אותי אפרים לתזמורת הזאת, לנגן בין הגדולים. אז בעצם הבנתי שזה באופן טבעי בא לי כל העניין הזה. תוך כדי לימוד הנגינה, התחלתי גם בעצם לחבר באופן טבעי, לחבר מוזיקה. הגיטרה, זאת אומרת, הייתה כלי שהוא מלווה אותי בעצם, זה חלק מחיי. כמובן שאני פיתחתי את הנושא הזה של הנגינה והבאתי אותו באמת למדרגה של אומנות, עשיתי את כל התארים האפשריים. זכיתי באיזושהי תחרות של הקונפדרציה השוויצרית. זכיתי בתחרות הזאת גם במסלול של הקומפוזיציה וגם במסלול של הנגינה. הגעתי לז'נב בעקבות הזכייה הזאת, הם ערכו אותי במשך שנה, ולמדתי עם חבר טוב, שהוא אחד מנגני הלאוטה הטובים בעולם, ג'ונתן רובין, ולמדתי איתו את כל סוגי הלאוטות, וגם בתחום הקומפוזיציה. הספקטרום נפתח ומחבר אותי מעבר למה שסיפרתי בעצם מבית הכנסת, זה גם האהבה שלי מגוון לפסיפס של סגנונות מוזיקליים, ובעיקר לתחום העתיק. אני מדבר על ימי הביניים, רנסנס, ומצאתי גם חיבור בין המוזיקה היהודית-ספרדית לבין המקורות העתיקים האלה. חלק מהיצירות שלי, בשנים האחרונות, עוסקות למשל גם בין היתר במיסטיקה היהודית. השפה שלי בעצם בנויה מרבדים שונים וממרכיבים שונים שמתחברים בסופו של דבר והופכים לגוף אחד. האמת היא שרציתי להיות משורר, וממש נרשמתי אחרי הצבא גם לחוג לספרות, וכתבתי בסתר שירה, אבל כשהכרתי את המשוררים שיש לנו פה אישית, חברים משוררים דגולים, אמרתי שאוקיי, אני גונס את כל השירה, ובעצם אני צריך להיות משרת של השירה הזאת. אני חושב שהיצירה, כמו שאומרת חברתי המשוררת רבקה מרים, היא הרבה יותר גדולה מאיתנו, אנחנו רק איזה צינור שמנסה להעביר אותה. מוזיקה זה דבר מופשט, זה לא דומה לשום אמנות אחרת. שמעת עכשיו איזשהו קטע, פרגמנט קצר, וזהו, הוא התפוגג. גם אם הוא נמצא בטונליות מאוד מוגדרת, הוא מופשט לחלוטין. הייעוד שלה הוא לגעת גם בעצם במופלא ובמופשט ביותר ובנשגב ביותר, שאי אפשר לראות אותו ולחוש אותו ולהבין אותו אפילו מה זה, אפילו לפעמים מבחינת המבנה שלו.